טוב, מגדל יפה בנו כאן, אבל מתחתיו יש גם מסעדה. חיים כהן, אתם מכירים אותו. במסעדת יפו תל אביב תקבלו בעסקית מבחר אפשרויות של מנות, אותן מכין השף חיים כהן. יש פה כל כך הרבה מלצרים, רק אף אחד לא ניגש אליי. אתה חושב שאני מלחיץ משהו? תפריט מגרה, הייתי רוצה פה הכל, אבל נאלץ לבחור. אני חושב שאני אלך על הריזוטו, פטריות והרמונים למנה הראשונה. ואני אקח את הסטייק ברקע, אבל מה זה לחם שהלך לאיבוד? זה פרנצ'טוסט. פרנצ'טוסט הלך לאיבוד כאן? הוא הלך לאיבוד. טוב. מקווה שתמצאו אותו עד שזה יגיע אליי, כנראה. בקורס מלצרים לא אמרו לכם לא להגיד את האנשים שיש להם אוכל בפה ולא אוכל לענות? איך אני מתנצלת. הוא לא יכול. הספקתי ביס לקחת. הטעם של ההרמונים מרגישים אותו, גם את הפרמזן המיושן, אם אני מזהה נכון שגירדו לי על הריזוטו, מנה מצוינת. אבל היא כל כך קטנה, תראו. מלמעלה היא נראית גדולה, מהצד פתאום אני קולט שאני אוכל פה איזה שתי כפות. אתה אוכל מהר? כבוד השף, שלום לך. מה שלומך? בסדר גמור. אמנם שהתוכנית שלך היא מתחרה לערוץ שלנו, אבל יש לי שאלה, למה אתה נחמד כל כך? אתה צריך לקטול אותם, לקטוש אותם, להעמיד אותם במקום ולהעיף אותם אם צריך. קודם כל, כנראה אני כזה, אני מתנצל. אבל אני חושב שמעבר לעניין הזה של לבחון אותם איך עושים את האוכל, לי נורא חשוב למה הם עשו את מה שהם עשו. ואני איכשהו זורם לכיוון הזה, ללמה, לאו דווקא להריך. נחמד מדי, אני שם הייתי עושה שמות, אבל בסדר, תשמע, צריך רייטינג של נחמדות בשמות האלה. אתה יודע מה, אני אמליץ עליך. סיפה רגע, תהנה. אפילו לא ראיתי שזה מוגש ככה. שלום, איפה מתחילים? מהצד, מהאמצע, מלמטה, מלמעלה. תסמין משעשע על פרנץ' טוסט, אין ספק, אבל לי זה לא כך מתחבר בפה הטרמים, והייתי מעדיף את הסינטה יותר מדממת ולא well done, שהיא כל כך דקה, היא כבר שלב אחד לפני גומי, לא גומי, אבל היא מתקרבת לזה. חצילים, טחינה, חריף. מה זה מזכיר לכם? סביח? אצל חיים כהן אני אוכל כבר שנים. ואחד המקומות שהוא הכי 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 זכור לי בהם, זאת קרן, מסעדה מדהימה שהייתה לו ביפו. אחת המסעדות הכי יקרות אולי בארץ, מסעדה שלא שרדה בגלל שהייתה כל כך יקרה, אבל שם אפשר היה להרגיש את הטעם של חול, בשירות, בהקפתה על כל פרט, על כל אוכל, על כל דבר שנכנס אליך לצלחת. המסעדה היא פשטה את הרגל, כאן כמובן לא מגיעים לרמה הזאת, לא במחירים, וגם אני מניח לא בפרודוקטים המיוחדים שמביאים, אולי זה מה שעם ישראל צריך היום, מזללות מעוצבות. סברינה? כן, כן. סבתא שלי הייתה לוקחת אותי שהייתי בן 5 לאכול סברינה. אני לא יכול להתמודד עם הדבר הזה. אני מקווה שזה יזכיר לי את הילדות. מה שאפשר לומר עליו, שהוא ממש לא דומה לסברינה של פעם שהיינו מקבלים בבתי הקפה קפולסקי ואפרופו, אלא זה איזשהו ספין על סברינה. טעים לי. זה התחיל עם 125 שקלים, שזה העיקרית שלנו, אבל על הסברינה אנחנו מוסיפים עוד 40 שקלים, 191 שקלים. המנה הראשונה הייתה מצוינת, גם האחרונה הייתה ספין ראוי על המושג סברינה, אבל העיקרית אבוי הייתה כושלת, בעיניי לפחות. הבשר היה צמיגי והקונספט אולי היה יפה על הנייר, אבל מת בעשייה. לכן אני אתן הפעם 7 במדד שלנו.